לאחר ההרשמה למפלגה, תקבלו במייל הזמנה למערכת משוב נזיל. לחצו על הקישור במייל ותגיעו לדף הרשמה עם קוד אישי. לחצו המשך הרשמה, ובדף הבא הזינו את כתובת המייל, שם המסך שיהיה גלוי לכולם, ושם המשתמש שישמש לכניסה למערכת. לחצו המשך הרשמה, הזינו סיסמה סודית פעמיים, ולחצו על הפעל חשבון. ההודעה בירוק תודיע שהחשבון נפתח, ועכשיו אפשר להיכנס למערכת עם שם המשתמש והסיסמה. מזל טוב! הגעתם לדף הראשי. לחזרה לדף הראשי מכל דף אפשר ללחוץ על מפלגת הפיראטים בפינה הימנית עליונה.